חז"ל לימדו אותנו שהמסוגלות של העובר לקלוט מה קורה מסביב הוא הרבה יותר מכפי שאנחנו סבורים. יש פסוק בתורה שכשרבקה אימנו הרתה, ויתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את האלוהים. כל אישה בהיריון מרגישה חבטות בפנים. למה היא הלכה לשאול את הנביא מה קורה איתי? ומה הוא ענה לה? 2 גויים בבטנך, יש לך 2 ילדים. ואז היא נרגעה. מה בלבל אותה? למה היא הלכה לנביא? אומרים חז"ל, היא ידעה שכל אישה הרה היא מרגישה את התזוזות של העובר, אבל אצלה היא חוותה חוויה מאוד מוזרה. היא לא ידעה שיש לה 2, חשבה שיש 1. כשהייתה עוברת ליד בתי עבודה זרה, היה עשיו מפרקס ורוצה לצאת. כשהייתה עומדת בבתי כנסיות ובתי מדרשות, היה יעקב מפרקס ורוצה לצאת. אמרה, אני לא מבינה, הילד הזה אוהב עבודה זרה או שאוהב בית כנסת? לכן הלכה לשאול את הנביא, מה קורה? ענה לה, יש לך 2, נרגעה. באמת יצאו ממנה יעקב ועשיו. יעקב איש תם יושב אוהלים, ועשיו איש ציד, איש שדה, שפיכות דמים, היה אדם בעייתי. מה רואים כאן בחז"ל? עובר ברחם אמו מרגיש האם אמו נמצאת בבית הכנסת או נמצאת בקולנוע. אם ההורים רבים בבית, בעל ואישה, צועקים אחד על השני, כועסים, והאישה בהיריון, שידעו שיש מי שמקשיב לשיחה שלהם. והוא מרגיש שיש כאן מתיחות. מהרגע שאישה הרה צריכה להקפיד פי כמה מאשר בעבר. להיות במקומות טובים, לדבר ברוגע, לשמוע דברים טובים. עד כאן דברי חז"ל. כעת נראה מה המדענים של היום גילו במה שנוגע לעולמו של העובר, מבחינת תפיסה של מה שקורה בחוץ. בעבר היו בטוחים שעובר ברחם אמו הוא סתם רקמת בשר מתפתחת. זה מה שגם מביא אותם להמליץ על הפלות במהירות. מרגישים מה זה, סתם חתיכת בשר, תזרוק אותה. במחקר שנערך באוניברסיטת קולומביה והרווארד, חוקרים משני האוניברסיטאות מציינים כך. כבר בשבועות הראשונים להיריון, העובר מפגין התפתחות עצבית מעניינת ביותר. בגיל 9 שבועות הוא מגיב לרעש פתאומי. בגיל 12 שבועות העובר כבר פורס את ידיו, מגהק, מתמתח ומפהק. ייתכן שעובר בן 24 שבועות כבר מסוגל לחלום. במשך חלק ניכר מזמן השינה שלו הוא מניע את עיניו במהירות, בדומה לאדם מבוגר שחולם בשנתו. עובר בגיל זה מגיב ככל הנראה גם למוזיקה. הוא ממצמץ בעיניו ונע כאילו הוא רוקד על פי קצב הצלילים. הוא יכול להבדיל בין כל דיבורה של האם לבין קולותיהם של זרים, ואפילו להבדיל בין קולותיהם של זרים שונים. עובר מגיב באופן רגוע יותר למה שמוכר לו. הוא נרגע כשהוא שומע את קול האם, ונרגע יותר כשהאם מדברת בשפת האם שלה מאשר בשפה זרה. תגובתו תהיה חיובית יותר לסיפורים שהוקראו ליד אמו מספר פעמים, מאשר לסיפורים שלא הושמעו לה מעולם. כשהאם נכנסת פתאום למקום מואר באור חזק, ניכרת אצלו תגובה חזקה לשינוי. יש אמהות שסיפרו לי שכשהילד יותר מדי עושה בלגן, העובר בועט והיא רוצה קצת רגיעה, היו מדליקות הידברות שישמע דברי תורה, והעובר היה נרגע. היו רואות שהילד הזה אוהב דברי תורה. אז המדע מתחיל כבר לגלות מה קורה עם העובר.